אנחנו בימים האלה מודים לקדוש ברוך הוא על כל טיפה וטיפה שהוא מוריד לנו. אנחנו אמרו, יום של גשמים, אפילו פרוטה שבכיס מתברכת בו. אתה שם בכיס שקל, יש לך בסוף ערימת שקלים, ערימת כסף. כי יש ברכה גדולה בעולם, אפילו ישועה פרה ורבה בה. אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הגשמים בברכת אתה גיבור לעולם השם. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך. למה? הגמרא אומרת שגשמים נקראים גבורות. גבורה פירושה עוצמה של חיים שמגיעה לעולם. זה גבורה, זה כוחות של חיים. בדרך כלל לפעמים חושבים גבורה, הכוונה גבורה להרוס כמו גיבור, שלא זה הכוונה. גבורה במשמעות עוצמות חיים שמגיעות לעולם בצורה מסודרת כמו גשמים. וזה דווקא קורה אצל יצחק אבינו עליו השלום. אברהם זה הגדולה, יצחק זה הגבורה, כי כתוב על יצחק, ויזרה יצחק בארץ ההיא, וימצא בשמיים מאה שערים. יש לו כוחות גדולים של צמיחה וחיות. גם הוא ברך, ויתן לך אלוקים, ויתן לשמיים, ושמונה ארץ, את הבן שלו. כי כוח הצמיחה הגדול, זה בברכתו של יצחק, יהי רצון שנזכה כולנו לראות את הדברים האלה עין בעין במהרה בימינו אמן.